בסרטון הבא אנחנו נציג איך פותחים קובץ וידאו ואיך מייצרים תרשים DFD. אז אנחנו נפתח קודם את וידאו, נלך להתחיל לתוכניות, מיקרוסופט אופיס, ותחת מיקרוסופט אופיס נמצא את מיקרוסופט אופיס וידאו 2003, נלחץ עליו. מה שאנחנו רואים כאן זה בעצם אוסף של קטגוריות של תרשימים שבעצם יש לוידאו. יש לנו בלוק דיאגרמס, תרשימים של brainstorming, building plans, business processes, chart and graph, databasing, בעצם תרשימים מכל מיני תחומים. בין השאר יש פה גם software, כמו שאפשר לראות שפה ישבו התרשימים של UML שנלמד בהמשך. ואנחנו הולכים לפלואו-צ'ארט, ובפלואו-צ'ארט יש את התרשים הזה שנקרא Data Flow Diagram, וזה מה שאנחנו צריכים, אז אנחנו נבחר בו. מה שקורה זה נפתח קובץ וידאו חדש, ובצד שלו יש לנו כל מיני סוגים של צורות. יש לנו arrow shapes, בעצם תרשימים של סוגים של חצים, כל מיני רקעים שאפשר להשתמש בהם, גבולות וכל מיני כותרות שאפשר להוסיף לתרשים שלנו, אבל בעצם מה שמעניין אותנו ומה שחשוב לנו זה הצורות שקשורות ל-DFD שנמצאות כאן. אז כבר אנחנו יכולים לזהות שיש לנו צורה של פונקציה Data Process שאנחנו יכולים פשוט לגרור אותה מכאן אל הדף שלנו. עכשיו אין לנו כאן ציור של גבולות מערכת, אז אנחנו נכין בעצמנו. אז שימו לב שהציורים האלה הם לא בדיוק לפי הגרסה שאנחנו למדנו של DFD, אבל אנחנו יכולים להסתדר עם זה. אנחנו ניקח, נסמן סמן של קו, ופשוט ליצור קו, וזה לחיצה של העכבר ושחרור. אנחנו יכולים לעבות את הקו, ונלך לכאן, ונבחר קו קצת יותר הרבה. אוקיי, אנחנו יכולים להעתיק אותו, Ctrl C, Ctrl V, יש לנו גבול נוסף של המערכת, אפשר לקצר אותו גם. אוקיי, אנחנו נרצה לקרוא לפונקציה הראשונה, פשוט נעמוד עליה ונכתוב פונקציה אחת, ועל הפונקציה השנייה בואו נגדיל את הזום, את הרזולוציה ונבחר 100. אוקיי, נעמוד על הפונקציה השנייה ונקרא לה פונקציה 2. אוקיי. עכשיו יש לנו ישויות חיצוניות, אז אנחנו נוסיף ישות חיצונית מסוימת שנקרא לה ישות חיצונית אחת, ואנחנו נרצה להעביר נתונים ממנה אל הפונקציה. אז יש לנו שתי אפשרויות לעשות את זה. תשימו לב שכאן יש לנו אפשרות לקשר בין שני דברים, שני רכיבים, אבל זה בצורה של עיגול וזה לא מה שאנחנו רוצים, אז אנחנו נמחוק את זה על ידי delete. ובעצם יש לנו כאן שני סוגים של קווים, קו כזה או קו כזה, ואנחנו יכולים להשתמש בכל אחד מהם. בואו ניקח לרגע את הקו הזה ונמתח אותו אל הפונקציה. שימו לב שיש לנו סמן אדום כזה. הסמן האדום הזה הוא מעיד על זה שבעצם הקו נדבק אל הפונקציה. כדי לצאת מהמוד הזה של ציור קווים, אנחנו נלחץ על סמן חץ. עכשיו אם אני מזיזה את הפונקציה, הקו יזוז יחד איתה. זה המשמעות של ההדבקה הזאת של הקו. אין לחץ הזה, סליחה, לקו הזה עדיין כיוון, אז אם נרצה להוסיף, פשוט נלך לכאן ונוסיף כיוון. יופי, אפשר לעמוד על הקו ולכתוב איזה נתונים עוברים מעליו. אז נגיד נתון א', ב' וג' עוברים. נגיד שאני ארצה לרשום את הנתונים לתוך מאגר נתונים. אז אנחנו נבחר פה מאגר נתונים, Data Store, שימו לב שזה ציור שלו טיפה שונה ממה שאנחנו למדנו. נקרא לו מאגר אחד. עכשיו אני ארצה לכתוב אליו, שפונקציה אחת תכתוב אליו. אז נשתמש הפעם בחץ הזה. זה בעצם חץ עם פינות. נדביק אותו למאגר. פה יוצא כבר חץ אוטומטית. ונוציא קלט מתוך המאגר אל פונקציה מספר 2. שימו לב שהוא נוצר לנו חץ.
אם אני רוצה לכתוב את הנתונים שעוברים, אז אני ארשום כאן נגיד נתון ב' ונתון ה', וכאן אנחנו נרשום נתונים א', ב' וד', ככה. עכשיו, אם אני רוצה קצת להזיז את הכיתוב, שיהיה מעל הקו, שימו לב, אני מסמנת את הקו, יש לי כאן סמן נקודה צהובה. אני יכולה לקחת אותה ולגרור אותה, ובעצם הנקודה הזאת מסמנת איפה יושב הטקסט ביחס לקו, אז אנחנו נעביר אותו לכאן, והטקסט יעבור מכאן לכאן. כאן הזה. אוקיי. ועכשיו אני רוצה שהפונקציה השנייה תעביר פלט לישות חיצונית נוספת, אז נגרור ישות חיצונית, שימו כאן, נקרא לה ישות חיצונית 2, ונעביר חץ, נעשה פעם את החץ הזה, זה לא משנה, אבל אפשר גם את החץ הקודם, נדביק אותו, נוסיף לו כיוון, נגדיר איזה נתונים עוברים, נתון א', ד', ה', וזהו בגדול. ואם נרצה להזיז את הנתון, אז כאן אין לנו את הסמן הזה, ואולי עדיף להשתמש בגלל זה בחצים האלה, אבל אפשר לעשות את זה על ידי עמידה על טקסט בלוק טול, ובעצם אפשר לגרור אותו. אז גררתי עכשיו את הטקסט בעצם מעל הקו. זהו בעצם, יש לנו עכשיו תרשים DFD, נרצה לשמור אותו. אז נלחץ על סייב פשוט. נבחר בתרשימים, ונכתוב כאן DFD 0. ובעצם שימו לב ש-save type as drawing. בעצם מה שזה אומר, שאנחנו עכשיו יצרנו קובץ, שמרנו קובץ ויזיו, נראה ככה, ואם נלחץ עליו אז יפתח לנו קובץ הוויזיו. הבעיה שכשאתם תרצו להגיש תרגיל, אתם תרצו לשתול את הציור שלכם בתוך קובץ וורד. אז יש שתי דרכים לעשות את זה. אחד זה לסמן את הציור, לעשות Ctrl A, לעשות Ctrl C, ואז פשוט לעשות paste, בואו נפתח מסמך וורד, ניקח כרגע מסמך וורד ואני אעשה פשוט Ctrl V ואדביק את הציור שהעתקתי. והנה הוא כאן. ומה שנחמד הוא שאם עכשיו אני אלחץ דאבל קליק, מה שיקרה הוא שיפתח לי קובץ ויזיו קטן כזה בתוך הוורד. אני אוכל לעדכן ולקרוא למשל לפונקציה הזאת, פונקציה 3 למשל, טעות, פונקציה 3, עם בעיות עברית, קלות, עכשיו נקרא לה פונקציה 3, יוצא מהציור, זה לא יתעדכן לנו, יתעדכן לנו לפונקציה 3, אז זה נחמד. דרך אחת לעשות את זה, לחזור לוידאו, לסמן אותו ופשוט לעשות פייל, save as, ובמקום drawing לבחור כאן ב-JPEG. לעשות save, לאשר, זה בעצם הגדרות של הציור שנוצר, אנחנו נאשר את הברירות המחדל, ונלך רגע שוב לספרייה הזו, ונראה שנוצר לנו כאן קובץ JPEG של התמונה שיצרנו, וככה הוא נראה, ואפשר לשתול את זה עכשיו בכל מסמך. זהו. עד כאן ציור תרשים של DFD.